רצית לומר, רן? מה שחשוב זה דעתי לגבי המתנחלים, אחרי הפרישה של ולרשטיין. כן. שהם צריכים לעצב, כי מועצת ישראל לא יכולה לעשות את זה, כי מייצגת את כל היישובים ביהודה ושומרון. כן. מהר ברכה ועד מעלה אדומים. שיקום גוף בקרב המתנחלים, שיחשוב מבחינה מדינית מה הוא רוצה להשיג. הרי בסופו של דבר כל היישובים ביהודה ושומרון לא יישארו על כנם. ובגוש קטיף ובצפון רצועת עזה, כשנלחמו רק על גוש קטיף, גם הפסידו שלושה יישובים שהיו צמודים לקו הירוק. מה אתה מצפה מהגוף הזה לומר? שהגוף הזה יסרטט את המפה המדינית הבאה של מדינת ישראל? על איזה התנחלויות כדאי לוותר? שמתנחלים בעצמם יציעו על מה הם מוותרים? בדיוק, לא יציעו, השאלה היא, שוב פעם, השיח הוא לא נכון. השיח הוא לא על מה מוותרים, אל מה יישאר בידינו. כשנתניהו מדבר ככה בעדינות, למה שמתנחלים ישתפו עם זה פעולה? למה שהקורבן ישתף פעולה עם התליין? לא, זה לא קורבן, לא, זה תליין, לא צריך במינוחים האלה, כיוון שסופו של דבר יש ראייה של המתיישבים ביהודה ושומרון של להשיג וללמוד מטעויות. להשיג מה ניתן להשיג בסופו של דבר למען מדינת ישראל, הרי המתנחלים לא אומר אומנות האפשר. לא, כן, הריאל פוליטיק, כן. כי בשורה התחתונה, השיח השמאלני בתקשורת הישראלית מוביל לנסיגה של פחות או יותר 93% במקרה הטוב, 98% במקרה של ג'נבה. 98% מהשטח. כן, מהשטח, מהשטח ועוד בחילופי שטחים כדי להשלים ל-100%. עכשיו, אם המתיישבים יהיו חכמים, הם הגיעו למצב שהם אומרים, אנחנו תוכנית אלון פלוס, מגייסים את איגל אלון בחזית, מגייסים אנשים, ותראי מה קורה למפלגת העבודה. יש להם איזה קבוצת שלום עכשיו, שעכשיו היא שוליים, והיא כבר לא רלוונטי, כמו יולי תמיר וחברותיה. כן. והם די דלדלו, ופתאום ברק מכיר באוניברסיטת אריאל, ומדברים על אריאל כגוש התיישבות. זה דבר חשוב, כי זה מבדל אותם ממרץ. מועצת ישע צריכה לבדל את עצמם מהרדיקלים, ולאחד בכמה שיותר מהשטח, לאחד כוחות עם הקיבוצניקים הנחמדים מבקעת הירדן, לשלב ידיים, ולחשוב ביחד איך אנחנו מצילים כמה שיותר שטח מיהודה ושומרון. לא יודעת אם משמעות של הצעה כזאת היא הצלה או התחלת האבדון, כי אם אנחנו המתנחלים מתחילים לסרטט מפות ומתחילים לפגוע בעיקרון הקדוש של ארץ ישראל השלמה, אז כבר יש פה איזה מין... קודם כל, ארץ ישראל השלמה היא כבר מזמן לא שלמה, ואת יודעת את זה גם בשיח הפנימי ביהודה ושומרון. זה כבר נגמר, השיח, ארץ ישראל השלמה היא כבר מזמן לא שלמה. זה נכון שעל רמאללה אנחנו בלב כבר ויתרנו. זה נכון שעל שכם אנחנו, חוץ ממתחם מהמקודה של קבר יוסף, אנחנו בלב כבר ויתרנו. אבל אדם מציע פה לשים על השולחן הצעה של המתנחלים שמוותרת על אלי, שמוותרת על דולב. לא, לא, לא. הנה, אלי ודולב זה יישובים מבודדים. למה לא לוותר? לא, לא, לא נכון. בעיניי. לפי מי יקבע את הקריטריון? מי איזה שיחליט? יפה, כשאתה מציע תוכנית מדינית, אתה מעצב קריטריון, אוקיי? אם אתה אומר תוכנית אלון פלוס, אתה אומר את גוש שילה אלי, אני מספח לבקעה. באופן אצבעות שיוצאות מבקעת הירדן ושולחות ידיים לעבר גב ההר משמאל לימין, וככה אתה משאיר... ומי הוא האנשים שיצליחו ליצור קונצנזוס כל כך רחב שכל המתנחלים, כמו שאמרת, מהר ברכה ועד מעלה אדומים יסכימו איתם? לך תרכיב את זה. בוודאי שלא יסכימו, יש לפחות 13 עד 20 יישובים בגב ההר העמוק, יצהר ברכה, ואני מצטער גם האזור הנחמד מאוד שאת יושבת בו, כן? גוש תלמונים המקסים שאני הייתי בו. גוש תלמונים המקסים שאגב משקיף על נמל התעופה בן גוריון, משקיף על פתח תקווה. בדיוק כמו שגם חורבות חומש משקיפות לעבר נחל חדרה, אבל אם יושב שם צהל אז אפשר לישון בשקט. כלומר, שורה התחתונה, הפואנטה היא, מבחינה ביטחונית אפשר לשמור על השטח בידי צהל, אבל מבחינת ההתיישבות צריך לשמור על כמה שיותר, כי בשורה התחתונה, אם לא תלחמי על 30%, את תלחמי על 2% של ג'נבה. וזה מה שיישאר בסוף, זה יהיה חבל. אתה אומר מזעור נזקים ביוזמת המתנחלים כדי למזער נזקים, להקים גוף שידון במפה. לא כל המתנחלים, ביוזמת זרמים המרכזיים בהתיישבות ביהודה ושומרון. יכול להיות שזה כבר נעשה, יכול להיות שכבר יושבים אנשים שאנחנו לא יודעים, זה לא מספיק פומבי, יכול להיות שכבר יושבים מנהיגים כאלה ואחרים, או חברי כנסת כאלה ואחרים, ומוכנים לדון בזה, ומוכנים לדבר על זה. אבל זה בדיוק העניין, אבל מה שבשורה התחתונה אני לא רוצה לעכב אותך, כי יש לכם עוד הרבה מאזינים להתאים, זה שמועצת ישע לא יכולה לעשות את זה, כיוון שהיא אחראית לכל היישובים. תודה רבה לך, רן.